שלום לכם, ערב טוב. הערב במהדורה המוקדמת, הממשלה שינתה את החלטתה. בגני הילדים ובכיתות א' עד ד' וי' א' וי' ב' ילמדו בסגר השלישי במתכונת רגילה ולא עד השעה אחת כפי שנמסר אתמול. ממשיכים במבצע חיסונים, 160 אלף ישראלים כבר התחסנו, נדבר על כך. הבחירות, האם פרישתו של השר אלקין והמילים החריפות שהטיח בראש הממשלה ישפיעו על בוחרי הימין? וגם הותר לפרסום, כוחות הביטחון עצרו חשוד פלסטיני ברצח של הסתר הורגן. לסיום, נדבר על צום עשרה בטבת, שמחר, יום הקדיש הכללי, נהיה עם נכדתו של איש המודיעין היהודי הבריטי שלחד את רודולף הס. פתיח ומתחילים. פותחים במאבק בקורונה ובסגר שיתחיל ביום ראשון. יאיר קראוס, כתב לענייני בריאות של מקור ראשון, שלום. שלום, ערב טוב, שרה. נפתח בהחלטה של הממשלה לשנות את המתווה לבתי הספר, ובסופו של דבר גם גני הילדים וגם בתי הספר לא יצטרכו לסיים בשעה אחת. אני מניחה שזה נובע מלחץ ציבורי. כן, זו הייתה התקפלות שנראית את הצפויה, ראינו זה כבר בבוקר, כאשר שר הביטחון, ראש הממשלה החליפי היוצא, בני גנץ, הבין שלחץ הציבורי, ראה את הכיצד גם שהרשויות הכריזו כבר מרד, שהם לא מתכוונים לסגור את מערכות החינוך בשעה אחת בצהריים, ובכלל גם אנשי הבריאות, מערכת הבריאות, אנשי בריאות הציבור, אפידמיולוגים, אלו תהיות כיצד, מה יגרום לנגיף עד השעה אחת לא להדביק, ומהשעה אחת צריכים כולם לחזור לבתיהם, ומערכת הבריאות גם לא כל כך הצליחו להסביר את הסיבה שבהם הם מתעקשים, וגם הממשלה מתעקשת לעצור את הלימודים ואת כל מערכות החינוך בשעה אחת. גורמים הסבירו במשרד הבריאות שהכוונה היא כדי ליישר קו, כך שאף אחד אחרי השעה אחת לא יוצא מהבית, שיהיה מועד שבו הורים יוכלו לצאת מהבית רבע לשמונה בבוקר להוריד את הילדים, ובשעה אחת לאסוף את הילדים, ויותר מזה לא, אבל בסוף הדבר ההיגיון כך נראה ניצח, ואם כבר פותחים את מערכת החינוך, כן. אז היא תיפתח כסדרה. אבל אני מניחה שלגבי צהרונים וכולי, זה דבר שלא ייפתח. כן, כי הגיוני, כי אנחנו זוכרים שבצהרונים הקפסולות מתאחדות, זאת אומרת, הרבה יותר קבוצות מתחרבות ביחד, ולכן יש פה סיכון גבוה יותר להתפוצות מחלה. למרות שעל פניו אנחנו מדברים על ילדים של עד כיתות א' ד' ויותר נמוכים, כך שגם ידוע לנו היום שהם פחות מדבקים, פחות נדבקים, ולכן אני גם לא משוכנע שגם הצהרונים לא ייפתחו. על פניו ההגדרה היא וההכרזה של משרד ראש הממשלה ושל ישיבת הממשלה, של שרי הממשלה, שמערכת החינוך תיפתח כסדרה בגנים, כיתות א' ד' וכאמור ב' י' א' י' ב'. כן, בוא נדבר על מבצע החיסונים שקורה במקביל. כמו שאמרנו אתמול, ישראל היא המדינה הראשונה בעולם במספר חיסונים לנפש, וקופת החולים בעצם מתעתדות להגביר את הקצב בשבוע הבא. כן, את יודעת, יש דיסוננס אדיר בין החרדה ובין הביקורת המאוד מאוד גדולה שלנו על קופות החולים ועל מערכת הבריאות, על הדרך שבה מתנהל מבצע לתת כתף, על התורים הארוכים, על כך שקשישים חולים מאוד קיבלו תורים שלושה חודשים קדימה, אבל במקביל גם צריך לזכור שיש כאן סוג של נס, אם תרצי, כבר 170 אלף חולים, אנחנו נגיע כבר עד סוף שבוע עם, אני חושב, יותר מ-200 אלף מתחסנים כמובן, מתחסנים חדשים 200 אלף, הקצב עובד, מדובר כנראה באיסורי חבלי לידה, אם תרצי, מדובר עדיין במשהו שמבצע לאומי בסדר גודל כזה שמעולם לא היה דומה לו בישראל, אז אלו חבלי לידה, יש ביקורת על הדברים, על הדרך שהדברים נעשים בה, ובכל אופן, מבחן התוצאה, אנחנו כבר מתקרבים ל-200 אלף מחוסנים כן, לקורונה. עכשיו, אם זאת שאנחנו באמת מקום ראשון בעולם, עדיין יכול להיות שאפשר לעשות את זה בסוג של מבצע צבאי, אפילו בצורה יותר קצבית, אם למשל עובדים 24/7, אם בתי החולים מחסנים, איך אתה חושב ש... נכון, אני לא חושב שנכון לומר מבצע צבאי בניהול הצבא, מדובר בחיסונים מאוד מאוד רגישים, אנחנו רואים רק עד כמה פלקונים, אותם יחידות מבחנות, צריך אסור לנער אותם בשום מקרה, צריך רק לסובב אותם, להכין אותם, יש פה הליך מאוד מאוד מורכב, שרק אחיות מקצועיות עושות אותו, אני חושב שלא נכון לתת את האחריות הזאת לגורמים אחרים, ובכל אופן אנחנו צריכים יותר ויותר לפתוח מקומות, ומערכת הבריאות מסבירים, גם בקופות החולים,
מבטיחים לנו שאולי השבוע יהיו 60-70 עמדות נגיד בקופת חולים כללית, הם מבטיחים כי כושר היכולת שלהם לפתוח עד 400 עמדות חדשות, כך ש... כן. בוא ניתן לזה עוד כמה ימים לפני בהחלט. שאנחנו ממהרים לומר שמישהו אחר צריך כן. לעשות את המבצע הלאומי הזה. יאיר קראוס, תודה רבה שהיית איתנו. בשורות טובות. ושלום לפרופסור דרור מבורך, מנהל מחלקת קורונה בבית החולים הדסה. שלום, ערב טוב. מה שלומכם? ברוך השם. יש כמה חולים עכשיו? מעל 90, שזה הרבה מאוד. המון. אתם בשתי מחלקות? ארבע מחלקות. וואו. שתי מחלקות טיפול נמרץ. אנחנו 20% מכל התחלואה של קורונה בארץ, בירושלים. אז א', זה אומר משהו על ירושלים ועל התחלואה. שהאחוזים בירושלים יותר גבוהים מבשאר הארץ? הרבה יותר. תל אביב, למשל, זה 3-4% מהתחלואה בארץ. אז בהחלט יש הבדל גדול. איך אתה מסביר את זה? בוא נגיד, בלי שאף אחד ירגיש שמישהו נגדו, זה שלפני 3 שבועות זה היה מאוד גרוע באוכלוסייה הערבית, אבל דווקא לקחו את עצמם בידיים והם בירידה ניכרת. ובשבועיים האחרונים זה בחברה החרדית עלה מאוד עם מקדם הדבקה שלא נראה כמותו עד היום, 1.9. והתוצאה היא חולים לצערי. כמה אתה רואה שהמקרים קשים באופן שונה ממה שראינו עד עכשיו? הם לא שונים, הם, אבל זה מספיק חמור, רק שהם לא שונים. אפשר לדבר על הבדל בין הגל הראשון והשני, כי בגל הראשון עוד למדנו איך לטפל, ועכשיו אנחנו יודעים איך לטפל. אבל בגל השלישי זה דומה סך הכל כרגע. אתה יודע, יש הרבה מאוד שיח ברשתות, בבתים, בוואטסאפים המשפחתיים, להתחסן או לא להתחסן. ודאי שלהתחסן. אז רק, אתה התחסנת אגב? אני התחסנתי ביום ראשון. איך אתה מרגיש? מרגיש מצוין. כואבת היד? כבר לא, היא כאבה יומיים, אבל כבר לא. היום לקחתי את אמי בת ה-94 להתחסן בקופת חולים. עבר יפה מאוד, אני חייב להגיד. תוך 20 דקות היינו בחוץ. ואני מאוד ממליץ להתחסן. אני לא מבין מה הדאגה הגדולה יחסית לנזק שיכול לקרות מהמחלה הזאת. אז אולי בוא נדבר על שני הצדדים. כן. אחד על הדאגה ודבר שני על הנזק של המחלה. קודם כן. כל, על החיסון, הטענה של מבקרי החיסונים זה שלא יודעים מספיק, שקיצרו את התהליכי הרישוי של ה-FDA. כן. אמר כבר מישהו כן. שגם על נקניקייה לא יודעים מה יש בפנים, ובכל זאת הרבה מאוד אנשים אוכלים אותה. ועדיף לא לדעת. ועדיף לא לדעת, והרבה אוכלים אותה. אז בוא נגיד, יש גם איזושהי הגזמה ברמת הדאגה שלנו, אבל יחד עם זאת, נכון, אני חושב שצריך להביא את הדברים כמו שהם. והחיסון הזה לא עבר מעקב ארוך טווח של 2-3, ולכן הוא מקבל גם אישור שנקרא אישור חירום ולא אישור מלא. כשהוא יהיה 2 בשוק, הוא יקבל אישור מלא. יחד עם זאת, הוא מאוד מאוד מבטיח, יש לו יעילות פנטסטית, יש לו תופעות לוואי יחסית מאוד מאוד מינוריות ב 20-30 אלף אנשים שהיו בניסוי, אבל גם שפיתחו היום... שפיתחו אלרגיות? הם לא פיתחו, פיתחו 2-3 אלרגיות, אבל כבר היום חוסנו למעלה ממיליון איש. למעלה ממיליון איש. לא שמענו על קטסטרופות. ורוב התופעות המסוכנות הן בשבוע הראשון של החיסון וככה. לא נכון שיש שאלות לטווח ארוך, אבל דווקא החיסון הזה אין בו את אותו... גודיז, אותם מרכיבים שיש בחיסונים מסורתיים, כמו אלומיניום וכאלה, שיכולים לגרום תופעות שאף אחד לא יודע לחזות. אין את זה שם. זה בסך הכל מולקולת RNA עם כמה ליפידים מסביב. לכן, הרושם שלי שאם אתה שם על כף המאזניים את היתרון הגדול שבהדברת המחלה, חזרה לחיים נורמליים, פרנסה, דת, בריכה, כל מיני חיים. דברים, חיים רגילים שאפשר לחזור, בדידות של הרבה מאוד אנשים, ניכור, התמוטטות כלכלית. אם אתה שם את זה על כף המאזניים, מול הסיכון הנורא הזה של לאכול נקניקייה, זה לא יותר מזה בעיניי,
אז אני חושב שהקף נוטה בצורה ברורה לכיוון החיסון. עכשיו בוא נדבר באמת על מה שאתה רואה כרופא במחלקת קורונה, עד כמה זה מורכב, עד כמה זה מפתיע אתכם, כי אנחנו יודעים שהנגיף הזה מתנהג בצורה שכל פעם קשה לחזות אותה לפעמים. כן, אנחנו ראינו כבר למעלה מ-3,000 חולים, אז אני חושב שאני לא רוצה להגיד שראינו הכל, אבל אנחנו באמת כבר מכירים טוב את הנגיף ואת מה שהוא עושה, גם בטווח הקצר, גם בטווח היותר ארוך. ואנחנו יודעים מה לעשות. נכון שלפעמים הוא מפתיע, והייתה לנו אישה שהגיעה עם פרקוס לחדר מיון, ואז הסתבר שבעצם לצד הפרקוס הזה יש לה גם כאבי בטן, והיא הייתה חיובית לקורונה. אז יש ביטויים בלתי שגרתיים, אבל בסופו של דבר, עיקר הבעיה בווירוס הזה זה הבעיה הריאתית בטווח הקצר, ובה אנחנו יודעים לטפל, למרות שלצערי אנחנו לא יכולים להציל את כולם, אבל אנחנו יודעים לטפל ברוב האנשים. איך צוות הרפואי מתמודד עם באמת איזושהי תחושה של חזית של קרב, עם הרבה נפטרים? לא פשוט. את צודקת, הצוות הרפואי יש לו מספר קשיים. אחד, הלחץ. בירושלים עכשיו יש לחץ גדול, והצוות הרפואי נדרש לעבודה קשה, והוא עובד קשה. עם הרבה מאוד שכבות מיגון, זה גם מעייף פיזית. נכון, יש לזה המון אלמנטים, כמו שאת אומרת, גם שכבות מיגון, גם אלמנט נפשי, גם אלמנט פיזי. אז הצוות הרפואי נלחם ועובד קשה. אבל מעבר לזה, יש איזשהו אופק. כי אנשים, נניח בגל השני ובגל הראשון, לא היה ברור לאן זה הולך. כן. אבל היום יש איזה אופק שאם כולנו נתאפק איזשהו חודש, חודשיים, שלושה, יש אופק שהחיסון מביא. כן. שאם יתחסנו אנשים כמובן, ואז אולי נוכל להדביר את המחלה הזאת. פרופסור דרור מבורך, מנהל מחלקת קורונה בהדסה, תודה רבה שהיית איתנו, ואני אגיד לכם הצופים, ראיתי איך הפרופסור הקפיד שינקו את המיקרופון עם אלכוהול, ואני לומדת מזה שצריך להקפיד, לא לוותר על הדברים הקטנים, בסוף זה בידיים שלנו. אפשר להגיד כמה שאנחנו רוצים על הממשלה ועל ההנהגה, זה כל אחד על עצמו. נכון מאוד. תודה רבה. בבקשה, ערב טוב. לסגר גם עלות כלכלית לא קטנה. האוצר מודיע היום שהסגר המתוכנן יגרום להפסד יומי של כחצי מיליארד שקלים בממוצע. מצטרף אלינו ארץ צדוק, הפרשן הכלכלי שלנו, שלום. כן, שלום. בסוף כל הזמן זה כן, על כף המאזניים, הכלכלה מול הבריאות. נכון, כמו תמיד, מההתחלה אנחנו דנים בדיוק בדברים האלה ומנסים ככה, את יודעת, ללכת בין שני המסלולים האלה. כרגע אנחנו מדברים על עלות, אתה דיברת על עלות יומית, זה נכון, העלות השבועית היא בערך 3 מיליארד שקלים, וזאת לעומת 0.5 מיליארד שקלים, אגב, עלות שבועית של המגבלות היום, כי עדיין יש לנו מגבלות, ולעומת 6 מיליארד שקלים, עלות של סגר מלא מוחלט, אז אנחנו איפשהו באמצע. קצת נהינו קיים עם כל המיליארדים האלה שאנחנו זורקים פה, כי לפני הקורונה כל מיליארד עשה שמות, ואנשים התווכחו על כל מיליארד והזדעזעו מכל גירעון של מיליארד. היום הסכומים האלה רצים. אבל צריך להגיד מילה טובה לפוליטיקאים שהתנהלו באחריות והעבירו את עדכון חוק התקציב. צריך להגיד, התקציב שהאוצר רצה להגיש לממשלה עמד על 426 מיליארד שקלים בשנה. נכון להיום, בגלל שאנחנו הולכים על התקציב 2020 ולא נשארים עם 2019, אנחנו נהיה ב-412 מיליארד שקלים. בסך הכל יהיו חסרים לאוצר כל שנה הבאה 14 מיליארד שקלים. זה לא נורא, אפשר לחיות עם זה, אפשר לעבוד עם זה. כן, בצ'יק אתה מוציא צ'ק ומחסה להם את זה. תראי, גם הקופסאות התקציביות, אגב, הקופסאות התקציביות אישרו 53 מיליארד שקלים. אנחנו יודעים שעד היום הוציאו 125 מיליארד שקלים, פחות או יותר, את יודעת, יש כל מיני גרסאות לסכום המדויק, אבל 125 מיליארד שקלים בערך הוציאו כתקציבים לקורונה. לא כולם יצאו בפועל, רובם, אבל לא כולם. התקציב החדש מאפשר גם לממשלה להוציא את מה שלא יצא בשנה שעברה, גם עוד 53 מיליארד, שזה סכום גדול מאוד יחסית לעובדה שאנחנו עכשיו כבר עם חיסונים ואולי לקראת סוף המשבר.
יש עלות, כמו שאמרת, לסגר הקרוב, אם הוא יהיה שבועיים זה יהיה 6 מיליארד שקלים. בסך הכל מבחינה תקציבית, העדכון חוק התקציב שעבר בהחלט מאפשר לנו לחיות, להמשיך להתנהל נכון מבחינה כלכלית. נראה עכשיו מה יהיה בבחירות, אבל כלכלית בהחלט. לפחות זה סידר אותנו לשנה הקרובה. לא בצורה אופטימלית, אבל אפשר לחיות עם זה. תודה רבה שהיית איתנו. ערב טוב. תודה רבה. עכשיו אנחנו לבריטניה, שם הקורונה יוצאת משליטה, שיעור התמותה נוסק, רשויות הבריאות במדינה נאבקות בשתי מוטציות, מדבקות במיוחד של הנגיף, וזאת לצד בידוד הולך ומחריף של בריטניה מהעולם. איתנו אלדד בק, שליח ישראל היום באירופה, שלום. ערב מצוין לכם. אז בואו נדבר קודם כל על המספר האמיתים היומי הגבוה מאוד שם בבריטניה. תרשי לי לפתוח בחדשה טובה, שזה okay. דבר די נדיר בימים אלו. כן. ממש לפני כמה דקות נמסר על השגת הסכם בין האיחוד האירופי והממלכה המאוחדת, על הסכם סחר חופשי בין שני הצדדים שיאפשר אחרי תקופה מאוד מאוד ארוכה לברקסיט להיכנס לתוקף בסוף החודש, כלומר החל מהראשון לינואר, יש למעשה ניתוק כמעט מוחלט בין בריטניה לאיחוד האירופי, כן. ששני הצדדים מחליטים לשמור על הסכמי סחר חופשיים, והדבר הזה מאוד מאוד חשוב, כי הכלכלה הבריטית סובלת בשנתיים האחרונות מהרבה מאוד מכות, אם זה ההשלכות הדרמטיות של הקורונה, וכפי שאת מציינת, הנתונים בממלכה המאוחדת ממשיכים להיות מאוד מאוד גבוהים ומאוד מאוד מדאיגים, בין היתר בגלל ההשתוללות של המוטציות החדשות של הנגיף, אבל גם בגלל ההשלכות של עצם העובדה שלא, שהיה אי ודאות מאוד גדולה לגבי איך התנהלו ענייני הסחר בין הממלכה המאוחדת. כן, וכמו שאתה אומר, אי ודאות כזאת יחד עם קורונה, זה באמת מתכון לא טוב לכלכלה הבריטית. לחלוטין. ואתה מדבר על הסכם שנחתם ממש עכשיו, אז מבחינת בריטניה זה טוב, אבל באמת מבחינת הקורונה הם כן נמצאים בבידוד משאר אירופה. אנחנו יודעים מה קרה למי שהגיע מבריטניה אלינו, שהיה צריך להיכנס מיד למלונית, והם גם מגלים עוד מוטציה חדשה מדרום אפריקה. בהחלט. בהחלט, לפחות מוטציה אחת. מדובר על כמה וכמה מוטציות שמסתובבות כבר בתוך אירופה, זאת אומרת שבדיעבד הבידוד שהוטל על בריטניה בימים האחרונים על ידי מדינות האיחוד האירופי כבר הגיע בשלב מאוחר מדי, אי אפשר היה למנוע את ההתפשטות לתוך היבשת, ואנחנו רואים גם שמדינות האיחוד האירופי מקלות באופן הדרגתי את הבידוד שהוטל על בריטניה, זכור לך, נסגרו השמיים, לא היו טיסות, תנועת הרכבות בין צרפת ובלגיה דרך היורוסטאר לבריטניה גם כן הופסקה, אבל והיו המחזות הדרמטיים ביותר של אלפי המסעיות שנתקעו בערי הנמל כן. של בריטניה בהמתנה. 1,500 נהגי מסעיות יושבים בתוך הרכבים ולא יכולים לצאת. וזה, הנה, אנחנו רואים את התמונות. נמצא על סף פתרון, מאחר וצרפת החליטה לפתוח מחדש את הגבולות לבריטניה, בתנאי שכל נהגי המסעיות שממתינים עדיין יעברו בדיקות לאיתור הנגיף החדש, בטרם הם יחצו את תעלת למנש. כן. אנחנו ככל הנראה מגיעים לפתרון גם של הסוגיה הזאת. בריטניה יכולה טיפ-טיפה לנשום לרווחה לקראת חג המולד שמתחיל הערב. בוא נגיד במילה על מה שקורה בגרמניה, מבחינת קורונה. המצב כאן פשוט היום ונורא. אנחנו רואים ביממות האחרונות תמונות שהיו מוכרות לנו מאיטליה ומספרד מהגל הראשון, של ארונות מלאים בגופות של קורבנות קורונה שממתינים, מאחר ויש לחץ עצום בשירותי הקבורה
בעיקר במדינת סקסוניה בגרמניה. הנתונים כאן עדיין מאוד מאוד גבוהים. אנחנו היום מגיעים למצב שבו, אני מזכיר לך, היו הרבה מאוד אנשים שלא כל כך מתמצאים במה שקורה בגרמניה, שהתייחסו לגרמניה בתור דוגמה שישראל צריכה ללכת בעקבותיה. היום למעשה גרמניה עברה את ישראל מבחינת מספר קורבנות הקורונה יחסית למיליון תושבים. כן. המצב כאן ממשיך להיות דרמטי ביותר. כולם מתינים לחיסון שאמור להתחיל בשבוע הבא, מתוך ידיעה שיקחו, יהיה צורך במספר שבועות לפני שהחיסון יתחיל. כן. להשפיע בצורה חיובית. עוד משהו שבעולם יכולים ללמוד דווקא מישראל. אלדד בק, תודה רבה. ערב טוב. ואנחנו עכשיו לבחירות, הפרישה של השר זאב אלקין וההצטרפות שלו לגדעון סער, הלל ביטון רוזן, כתבנו, שלום. שלום, ערב טוב שר. אז נאום מאוד חריף ותוקפני אתמול של אלקין, מקורבו של ראש הממשלה במשך הרבה זמן, אני לא יודעת בדיוק מתי חלה השבר, תכף נדבר על זה, אבל בואו נראה כמה מהדברים שהוא אומר אתמול. אינני יכול לצאת לבחירות ולקרוא לאזרחי המדינה לתמוך במישהו שהפסקתי להאמין בו, ולקרוא להם להפקיד בידיו את גורלם. לכן קיבלתי את ההחלטה הלא פשוטה הזאת, לצאת לדרך חדשה ולתקווה החדשה. להיות שותף שלי מעט עם חברים נוספים בראשותו של גדעון סער, בבניית תנועה עממית רחבה, שתחזיר אותנו לערכים של זאב ז'בוטינסקי ומנחם בגין. תנועה שתהיה לה אידיאולוגיה לאומית ברורה, שתחזור להיות למה שהליכוד היה בימי בגין ושמיר. טוב, אנחנו ראינו קצת את הקלישאות, אני רציתי שנראה את מה שהוא אומר על נתניהו, אתה בעצם, אנחנו הולכים לבחירות בגלל שאתה רוצה להחליף את היועץ המשפטי לממשלה, בגלל שאתה דואג לעצמך, אתה סוחב בעצם את ישראל לבחירות בגלל אינטרסים אישיים, איך אתה מסתכל על זה? זאב אלקין למעשה עוזב את הליכוד בטריקת דלת, הוא לא בחר, את יודעת להגיד, אני מעדיף ללכת לכיוון פוליטי שונה, אני עוזב היום בית, אני בסופו של דבר מאמין בדרכו של גדעון סער, הוא בוחר דווקא בדרך השלילית, וזה די עבר, אני חושב, מ-0 ל-100, זה הפתיע המון אנשים בכירים מאוד במפלגת הליכוד, שאומרים, לא ידענו לצפות את המהלך, ידענו שאלקין מוכזב מכך שהוא קיבל להיות שר של תיק חדש, שזה גם שר ההשכלה הגבוהה וגם השר לענייני מים, אבל לא ידענו ולא שיערנו שהוא יעזוב בכזאת טריקת דלת. אז אנשים... השאלה האם באמת אתה חושב, כמו שבליכוד אומרים, שזה בעצם בן אדם שהפסיד את הכוח הפוליטי שלו בתוך הליכוד, ולכן מהפגיעה האישית הוא הולך ומתחרה בנתניהו, או שבאמת יש שם איזשהו משהו אמיתי ועמוק? כן. אלקין לא הולך להתחרות בנתניהו, הוא לא הקים מפלגה חדשה, אבל הוא בהחלט הולך למפלגה, שהעומד בראשה רוצה להזיק לנתניהו ברמה הפוליטית, רוצה להזיז אותו מכיסא ראש הממשלה. אלקין לא לוקח איתו מנדטים מהליכוד, אבל הוא לוקח איתו הרבה מאוד ניסיון רלוונטי למפלגה שחוץ מגדעון סער כרגע היא די חסרה ניסיון כזה. הוא יודע היטב לנהל מסעים ומתנים פוליטיים, הוא מקורב לציבור החרדי, ואנחנו כבר שומעים שבשיחות סגורות בתוך יהדות התורה כבר אומרים, לא בטוח שאנחנו נלך הפעם עם נתניהו בעיניים עצומות, אנחנו כן לא נפסול הצעות אחרות. אתה יודע, כמו שאתה אומר, אומרים על אלקין שהוא מאוד מאוד מנוסה, שחמטאי, חושב כמה צעדים קדימה, מה לדעתך הוא ראה שאולי אנחנו עוד לא שמנו לב? להבנתי, אלקין הבין שככל הנראה, בליכוד תקרת הזכוכית שלו היא כרגע להיות שר בתיקים כמו הגנת הסביבה, תיירות. הוא לא קיבל, גם לא את הגנת הסביבה. כן. ולא תיירות. אז בסופו של דבר קיבל. כן. דרג שלישי אולי. הוא בחר תיקים. בשונה מאנשים כמו ניר ברקת, דיכטר, שלא היו מרוצים מהתפקידים שלהם, שלא קיבלו בסופו של דבר שום תפקיד, וכמובן גדעון סער שבחר את המפלגה החדשה, הוא החליט פשוט לטרוק את הדלת. אם אנחנו מנתחים את המהלך הזה, לאלקין, לליכוד, אין לאן לחזור. האם אתה רואה דמויות נוספות שיכולות להפתיע אותנו בליכוד? אני יכול להגיד שדווקא בסביבתו של גדעון סער מנסים לצייר איזושהי תמונה שהודיעו הפתעות גדולות יותר, אבל כרגע מבדיקות שאנחנו עשינו עם אנשים בסביבה,
סדר גודל של אלקין בתוך הליכוד, אין באמת צפי ממשי לעשות את זה, ולמען ההגינות גם לנקוב בשמות של כאלה שאנחנו משערים, שהמקום שלהם בליכוד מעורר, זה פחות הוגן, אבל בהחלט אני מאמין שאם גדעון סער עשה את המהלך הזה 3 חודשים לפני הבחירות, כנראה שיש מהלכים פוליטיים נוספים שהוא מתכנן. אוקיי, בוא נדבר על עוד בן אדם שעזב שותף לדרך אחרי הרבה שנים, עופר שלח, היום במסיבת עיתונאים, בוא נשמע. אני נאלץ לעזוב את יש עתיד. הייתי ממייסדי המפלגה, גייסתי את כל כישרוני ומרצי להצלחתה. אני משאיר בחברים אהובים שיודעים היטב כמה לחמתי עבורם ועבורה, ויודעים גם בסתר ליבם, שהסירוב לשנות נושא בתוכו את זרעי הכישלון. אני מודה להם, אני אוהב אותם, גם ברגע הזה שבו אני מכריז על הקמת מסגרת פוליטית חדשה שתתמודד בבחירות הקרובות. טוב, עופר שלח, בשונה מאלקין שהולך למפלגה שכרגע לפחות נראית טוב בסקרים, הולך לגמרי ללא נודע. כן, אני חושב שבסופו של דבר הוא מנסה לעשות משהו כמו שאורלי לוי עשתה, שזה להקים איזושהי רשימה פוליטית שאני לא רואה מוצא אחר מאשר שהיא תתמזג במפלגה קיימת. זאת אומרת שהוא יתאגד עם רשימה נוספת, אבל ברגע שהוא כרגע סיעה עצמאית, אז כביכול הערך הפוליטי שלו שווה יותר, הוא יכול לדרוש מה שנקרא שיטת ריץ'ראץ' בעשירייה הראשונה, יכול להביא את אנשי שלומו. אני חושב שגם עופר שלח מבין, וגם כמעט כל מי שיש בו מעט היגיון פוליטי, שלעבור את אחוז החסימה ברשימה עצמאית לבדו, מלבד רועי כהן, שכבודו במקומו מונח, הסיכויים הם אפסיים. כן, לא דיברנו עוד על בנט, שמכריז אתמול שהוא רץ לראשות הממשלה. כן. העובדה שגדעון סער בתוך התמונה עכשיו, שעשר דקות אחריו, הוא גם עושה מסיבת עיתונאים, בעצם מאוד מחלישה את המומנטום. כן. שהיה לבנט. אני יכול להגיד שבסביבה הקרובה מאוד של בנט, מאוד מאוכזבים ביממה שחלפה מאז ההצהרה. הם קיבלו מסרים כבר בשעות הצהריים, שככל הנראה הם לא יהיו היחידים שיסעו הצהרה אתמול בערב, אבל בסופו של דבר הם החליטו כן לעשות אותה. הם ציפו שיהיה בז הרבה יותר גדול ממה שהיה בסופו של דבר, ולכל הפחות הם היום מנסים לצייר את נפתלי בנט כאיזשהו מועמד רציני לראשות הממשלה, אבל גם הסקרים וגם העד הציבורי כרגע לא מיטיבים עם בנט, שכן כרגע גדעון סער לוקח ממנו פוקוס הרבה יותר משמעותי בתור זה שטוען לרשת את נתניהו. בוא נצרף לשיחה שלנו שניים, תמי שנקמן, יועצת התקשורת, ואורי זקי, יושב ראש הנהלת מרץ בתל אביב. שלום לכם. שלום וברכה. ערב טוב, שר. תמי, את יכולה לעודד את אורי שאולי יקרה משהו לשמאל? כרגע זה נראה קריסה קולוסלית מבחירות לבחירות, פחות על פי הסקרים. טוב, בואו נאמר ככה, אכן כאילו נראה שהמאבק העיקרי עומד מול שר ימני, מאבק בעצם מגרש ימני, כן, בתוך המגרש הימני, אבל זה בדיוק אולי ההזדמנות של השמאל דווקא לקום ולהביא משהו אחר. ולמה? כי כאשר רבים שניים בתוך הבית, השלישי זוכה. עכשיו נשאלת השאלה, איך בעצם השמאל עושה את זה? כי אם השמאל לכאורה רק יישען לצורך העניין על העניין האידיאולוגי, הרי לדעתי אין לו סיכוי מאוד מאוד גדול. מכיוון שהיום כבר הבחירה הופכת להיות הרבה יותר פרסונלית, ויותר מזה, מישהו שחקן מרכזי בתוך כל העניין הזה, זה דווקא נשיא ארצות הברית, ביידן. כי אם ביידן ירצה להיכנס למהלך בתוך המזרח התיכון, הרי לצורך העניין הוא כמובן ילחץ מאוד, כמו מרוקו היום, שלוחצת מאוד על מה שנקרא הסדר לשתי מדינות. ואז נשאלת השאלה, איפה השמאל בעצם יהיה? בעניין הזה. אבל עכשיו את קפצת כן לתוכן, כי אורי, מה שאמרה לך לפני רגע תמי, זה שמטה אידיאולוגיה, זה רק פרסונות, רק פוסטרים של אנשים. יכול להיות? אני חושב שזה אפילו יותר בעייתי מזה. אני חושב שהנושא של מערכות הבחירות האחרונות, אגב, כבר מ-2015, אבל בטח ביתר סט מאז 2019, 3 מערכות האחרונות והרביעית שנפתחת כרגע, זה נתניהו. זו הפרסונה אחת ויחידה. זה לא זה מי השמאל, האדם כמובן. המתאים. לא, זה בזכות נתניהו, או לרעת נתניהו. נתניהו הפך להיות הגורם, קו פרשת המים של הפוליטיקה הישראלית. עכשיו, הבוחרים, העובדה שסער ובנט הפכו להיות רלוונטיים
אל מול נתניהו נובעת מהעובדה שהשמאל או המרכז שמאל לצערי הרב מנהיגות רופסת ולא בטוחה בעצמה. בשביל שהמרכז השמאל ינצח בחירות בישראל הוא חייב להיות בשותפות עם הערבים, אין דרך אחרת. ביידן שתמי דיברה עליו לא יכול לנצח בלי השחורים או בלי ההיספנים, אותו דבר מועמד מרכז שמאל בישראל לא יכול. לכן מה שקורה עכשיו, מכיוון שגנץ, אגב גם לפיד וגם בוגי וליברמן, בסוגריים שבארצות הברית ההיספנים השחורים הם לא בעצם נמצאים לצורך העניין בפרלמנט כדי לערער את יציבותה של ארצות הברית, אז ההשוואה היא לא לגמרי נכונה. שרה, מאז הברית של נתניהו עם מנסור אבאס, אני מצפה שבערוץ 20 יפסיקו לדבר את השטויות האלה. נתניהו הוא הרי ציני מוחלט, שום לא אכפת לו להגיד מצד אחד את ההסתה נגד הערבים, ולמחרת לשתף עם אותה רשימה, ואגב עם האלמנט האיסלאמיסטי שבתוכה. יש אנשים ברשימה המשותפת שהם פשוט... פתאום יש אנשים. כן? יש אנשים. אף אחד, אגב, אפילו הרשימה המשותפת עצמה לא ביקשה להיכנס לממשלה. דובר על, אני לא יודעת אם מנסור עבאס הוא דובר על הצבעה דומה למה שמנסור עבאס עשה ביום שלישי בערב, זה הכל, ולכן זה הכל שטויות. אבל מכיוון שהמנהיגות היא רופסת, אז באו מצביעים ואמרו, אוקיי, אם אי אפשר דרך המרכז שמאל, שאנחנו אנשי מרכז שמאל, האידיאולוגיה לא מתה. אנשים האלה רואים, קראנו מאמר בעיניי בעייתי מאוד, של עקיבא אלדר בארץ, למי שקורא, שאמר, אני מעדיף, כן, אני מעדיף את גדעון סער ואת בנט על נתניהו, ואני אמשיך להיות אי שמאל באותה מידה, ואני אמשיך להילחם נגד הביביזם, כמו שהוא קורא לזה. נתניהו שיגע את המערכת. אני מאוד מקווה שבדרך כזאת או אחרת... אבל הנה, בדיוק אמרת את הבעיה. אומר לך איש שמאל, אני, כן, אני אצביע לאיש ימין אחר, נכון? העיקר לא נתניהו, ושוב השמאל הולך, נכון? לרק לא ביבי. זה לא סחורה שאפשר להמשיך. עכשיו זה לא רק השמאל, כן, עכשיו תמי. זה גם הימין. בוא ניתן את תמי, כן. אני חושבת, תראי, למה שאני התכוונתי, זה לא רק העניין הפרסונלי או האידיאולוגי. מה אנחנו בעצם תמיד מדברים במערכות הבחירות? אנחנו לא, לא מדברים כלכלה, אנחנו לא מדברים בריאות, אנחנו מדברים ביטחון. עכשיו, בעניין הביטחוני, לבנימין נתניהו יש נכסים, לפחות והמדיני. מהתקופה האחרונה. והבריאותי. והמדיני. לכן, נשאלת השאלה, מה יהיה סדר היום ועל מה נדון בבחירות הללו? אם אנחנו נחזור בעצם לדון בנושא המדיני, הרי בנימין נתניהו ישלוף את הקלפים שלו, ולכן זה הופך להיות איזשהו נכס שהשמאל כביכול לא מצליח להתגבר. ואני לא מסכימה איתך אורי, ממש לא, על העניין של בוא נאמר ככה, הנהגה רופסת. מה זה הנהגה רופסת? הציבור הישראלי ברובו בעצם היום בדעות הרבה יותר ימניות. סליחה, זה פשוט לא נכון. מבחינה אידיאולוגית הם רוצים, במספרים יש 62 מנדטים, אפילו בכנסת היוצאת הזאת, שהצביעו למפלגות פרט לליברמן, אוקיי? אז תורידי את זה. אז זה רוב, גמרנו. אז זה רוב. הרוב היהודי הוא ימני. שנייה. רוב קטן, רוב קטן, במקרה הטוב, אוקיי? בהנחה שכל החרדים הם גם כן אנשי ימין. נתניהו ראש ממשלה, שוב ושוב ושוב. כן, תמי. נתניהו ראש ממשלה בגלל שהוא הפוליטיקאי הכי טוב בחדר, בטח מול מנהיג רופס כמו גנץ, ואני צופה אגב שהוא לא יהיה ראש ממשלה, בגלל שעכשיו, לצערי הרב, זה בא, הביטחון העצמי והתחכום הפוליטי מגיע מימין, מאנשים מהליכוד עצמו, והם הולכים להפיל אותו כנראה, זה ככה הולך לראות, לצערי הרב, זה בא מימין, הייתה לנו את האפשרות לעשות את זה גם משמאל. כן, תמי. טוב, אני חושבת שאני, בניגוד מה שנקרא למה שנאמר פה, מה הולך לקרות, אני לא כל כך יודעת. אני מודה, מכיוון שמערכת פוליטית לטעמי עדיין לא ממש התחילה. יש פה מהלכים טקטיים כרגע, לא אסטרטגיים במיוחד. יש פה מהלך אסטרטגי אחד של גדעון סער, שלטעמי שיחק אותה אתמול אל מול בנט ואל מול ביבי. זה היה מהלך מאוד מאוד אסטרטגי יפה. ולדעתי נשאלת השאלה עוד פעם, מי יהיו הפרסונות? מכיוון שכשאנחנו מדברים על בנט, הבעיה של בנט זה לא רק עצם העובדה שהוא טעה ביום ההכרזה שלו. לא, זה העובדה שמי ניצב לידו וכמה הוא מצליח בעצם לשלב מה שנקרא מהימין בעצם לקחת אליו אנשים, ולצורך העניין כמה הוא מצליח מהמרכז שמאל לקחת אליו אנשים. כן, ולפעמים זה מתנגש אחד ממשלה. בשני. אפשר לסכם עם זה שאנחנו לא בדיוק יודעים מה יהיה ולא הכל יתגבש. אני דבר אחד כן רואה באופן סיסטמטי בשנים האחרונות, הציבור הישראלי
התפקח ממה שהאליטה התקשורתית ובעיקר התקשורתית פימפמה במשך הרבה מאוד שנים, והוא זז ימינה. עכשיו איך זה בסופו של דבר הסתדר לנתניהו? הוא לא זז ימינה. בכנסת הזאת יש, אם לא רוב, יש קבוצה מאוד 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 גדולה של מרכז שמאל, הרבה מאוד מצביעים, וגם עכשיו, אפילו אם יהיה 80 חברי כנסת, זה יהיה בגלל נתניהו. ברגע שנתניהו יצא מהמשוואה, את תראי כנסת אחרת לחלוטין. טוב, לא נמשיך להתווכח על זה. אורי זקי, תמי שיינקמן, תודה רבה לכם. תודה רבה לכם. טוב, אנחנו לעניין אחר לחלוטין. הותר לפרסום היום שכוחות הביטחון עצרו חשוד פלסטיני ברצח של אסתר הורגן, זיכרונה לברכה. קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון, שלום. שלום, שרה, ערב טוב. אז אני מבינה שעבודת מודיעין שהייתה די מדויקת. כן, אני חושב שאפשר לומר שכבר מהרגעים הראשונים, כבר מהשעות הראשונות אחרי שנמצאה גופתה של אסתר, אפשר לומר שכבר היה קצה חוט ויותר מכך בידי שירות הביטחון הכללי ובידי כל כוחות הביטחון. למעשה אפשר לומר שאחרי 4 ימים ו4 לילות, כפי שאמרת, באמת שירות הביטחון הכללי מפרסמת העובדה הזאת שהרוצח נתפס, רוצח תושב ג'נין, למרות שבימים הראשונים היה בידיהם אדם נוסף, כנראה שהסתובב ביער גם הוא, השיטות לא נגלה אותם, לא נפרסם אותם כרגע, הם כמובן תחת גם צו איסור פרסום, אבל עצם העובדה ששירות הביטחון הכללי שרה משקיע את כל משאביו, את כל היכולות שלו בהנחיית ראש הממשלה, בהנחיית שר הביטחון, כדי למצוא את הרוצח הזה, שכן רוצח כזה שרצח בדם קר בצורה כל כך מזעזעת, ושוב גם כאן לא נפרט, מסוגל לעשות גם דברים נוספים. בוא נשמע לרגע את בעלה של אסתר הורגן, השם ייקום דמה, בנימין, כפי שהוא דיבר איתנו הערב הזה. אנחנו סומכים את ידינו על כוחות הביטחון ומערכת המשפט, וכמובן מצפים שימצא הדין עד תום עם אותו רוצח נתעב, ואנחנו נתרכז בעשייה שלנו. בהחלט, העובדה שלפחות נתפס חשוד היא חשובה למשפחה. לא, נכון, אבל וגם חשובה לנו מבחינת ההרתעה של כוחות הביטחון. אני מבינה שיש כבר דיבורים על אולי בנייה נוספת, נכון? בתל מנשה. נכון, היום הייתה שם גם השרה שקד, אתמול, והיום גם נשיא המדינה נמצא שם, חברת הכנסת איילת שקד, נכון, והיום נשיא המדינה ראובן ריבלין, כולם מדברים על כך. הבעיה היא שגם מובן גם זה תקופת בחירות, אי אפשר יותר מדי לאשר דברים, כי גם אין תקציב, אבל בהחלט זאת תוכנית שנשמעת ותוכנית טובה. אבל כאשר אתה מדבר באמת בהמשך לדברים של בנימין, בעלה של אסתר, השם ייקום דמה, אתה מבין עד כמה הייתה חשיבות, בשיחות האישיות שלי איתם, עד כמה הייתה חשיבות לתפיסתו וללחידתו של הרוצח הזה, גם מבחינתם, כי להשיב את אסתר לא ניתן, אבל עצם העובדה ששמו על כך כל כך הרבה משאבים, אז אפשר לראות בכך גם נחמה מסוימת, נחמה פורטה. בסופו של דבר, עבודה מוצלחת, יישר כוח לשירות הביטחון הכללי, כן, אפשר לומר אחרת. ואפשר גם להגיד עוד דבר, בארבעה הימים האחרונים, עשרות יידויי אבנים ובקבוקי תבערה על כבישי יהודה ושומרון. אנחנו לצערנו לא רואים מספיק תפיסה של המעורבים בידועי האבנים האלה, מקווים שיעשו יותר, גם שזה לא נגמר בצורה כל כך נוראית. תודה רבה, קובי פינקלר. זה אני מוכרח לומר לך. כן. עוד מילה אחת, כן. בקשר למה שאמרת, אז רק בשנה האחרונה הבאתי את זה כאן, ואנחנו נביא לזה סיפור שלם ביום ראשון בסיפור המרכזי, אבל השנה כבר למעשה היו למעלה מ-12,000 עצורים, אז בשקט בשקט כן עובדים על הדברים הללו, אבל אנחנו נדבר עליהם בהרחבה ביום ראשון. יופי, תודה שאמרת את זה. תודה. אנחנו לפרסומות, מיד חוזרים. איתנו עכשיו אור מימון, רכז ניידת ירושלים בעמותת אלם. שלום לך. אהלן. מה זה רכז ניידת בעמותת אלם?
אז עמותת תלם זה עמותה ארצית שפועלת למען נוער צעירים בסיכון. היא עמותה שפועלת כבר שנים בשיתוף עם משרד הרווחה. הניידת זה פרויקט שרץ כבר עשרות שנים בעמותה. זה צוות שמורכב מעובדים ומתנדבים של הניידת. אנחנו בעצם יוצאים לרחוב בלילות, למוקדי סיכון של נערים ונערות וצעירים וצעירות. ומאתרים אותם בעצם, מחפשים אותם במקומות שבו הם נמצאים. עכשיו, בקורונה, כשאין מקומות בילוי, לכאורה אין סיבה להסתובב עכשיו, אין מועדונים ואין ברים לשבת וכולי, עדיין יש נערים שאתם מוצאים אותם בחוץ. כן, אז נכון שאנחנו רואים פחות נערים ונערות שיוצאים רק לבילוי, אבל גם נערים ונערות שבעצם שורדים וחיים ברחוב, בגלל שבמצב שבו אין מסגרות רגילות כמו פנימיות, ישיבות, אז החיכוך עם המשפחה בבית הוא גבוה, ולפעמים הבית יותר מסוכן מהרחוב. אז הנער נערה צריכים לבחור האם אני מעדיף להיפגע בבית או ברחוב. ואותם בעצם אנחנו מאתרים. ואז מה, אתה פוגש נערים שממש ימים ארוכים ולילות נמצאים ברחוב? כן, לפעמים גם שבועות. נגיד אחת הצעירות שפגשתי לפני מספר חודשים במהלך אחד הסגרים. סיפרה לי שכבר שלושה שבועות היא ברחוב, ממש ראיתי עליה סימנים של הזנחה, רעב, עייפות. היא סיפרה לי שההורים שלה בעצם עיפו אותה מהבית בגיל 18 במולדת, כי היא לא התלבשה בצורה מסוימת. ובעצם שם באותו לילה מצאנו לה איזושהי קורת גג חירומית, שזה היה מאוד מאוד קשה, כי היום המצב בארץ שלצעירות שהן לא בקצה הרצף חסרות בית, אין הרבה מאוד מענים, וגם המענים שקיימים מלאים עד אפס מקום. זהו, במהלך החודשים האחרונים הצלחנו למצוא לה דירת מעבר, והיום היא קצת יותר עצמאית, אבל אחת הזכות אישיות שלנו היא סיפרה לי שאם היא לא הייתה פוגשת אותנו, היא הייתה הולכת ונאלצת להשתמש בגוף שלה בשביל לשרוד, זאת אומרת, כלומר להיות בזנות. אנחנו פוגשים צעירים וצעירות, נערות ונערים ברחובות שנאלצים בסוף לשרוד בדרכים של עבריינות, שימוש בחומרים ולהשתמש בגוף שלהם בסוף. אז כמה כשאתם מגיעים עם ניידת, אתם נחשדים בתור הממסד שלא כדאי לדבר איתו? אז כן, כמובן שנערים ונערות וצעירים וצעירות ששורדים ברחוב, כמובן שמטבעם יותר חשדנים. ואחד היתרונות שלנו בעצם המתנדבים שלנו. אנחנו באים ללא איזשהו התנאיה, איזה אתה צריך לשמור על חוקים מסוימים, או לתת משהו מסוים, אנחנו נמצאים שם עם הנער והנערה, וקודם כל רוכשים את האמון שלהם. במידה ואותו נער או נערה מוכן לקבל עזרה, אז אנחנו מציעים אותה דרך שיתוף פעולה עם גורמים ברווחה, וכל מיני עמותות נוספות ברחבי הארץ. וקודם כל בעצם זה לייצר את הקשר הרגשי. קשר רגשי בין מבוגר מיטיב לבין נער נערה, שהוא קודם כל צריך שמבוגר אחד יאמין בו, והוא יחזור שנייה להאמין בעולם הזה שנקרא כן. עולם מבוגרים. עכשיו, העמותות נתמכות, כמו שאתם למשל נתמכים גם על ידי משרד הרווחה וגם על ידי תרומות, ואני מבינה שמשני המקומות האלה אין את התקציבים שהיו כמו בעבר. נכון מאוד. לצערנו, השנה הזאת אלה חצי מההכנסות שלה פשוט לא הגיעו, ואנחנו בעצם קיים סיכון מאוד מאוד גדול שבו פרויקטים כמו שלי, קורות גג שלנו של נערים ונערות, צעירים וצעירות שנפגעו מינית, שנמצאים ברצף הזנות, פשוט ייסגרו. ולכן אנחנו יצאנו בקמפיין שנקרא קמפיין שגרים, אפשר לכתוב בגוגל, לבדוק בפייסבוק, להיכנס לאתר של אלם, ואנחנו במבצע של גיוס המונים. עד עכשיו התרמנו, הצלחנו להשיג סכום של 2 וקצת מיליון שקלים, אז מי שרוצה מוזמן לעזור, וזה פשוט, במילים הכי פשוטות, עוזר לפרויקטים כמו שתיארתי להתקיים ולהמשיך להיות שם בשביל הנערים ונערות. כמה זמן אתה באלם? אני עוד מעט 4 שנים, הייתי שנתיים. ואתה עוד בהלם? כל פעם מחדש? לצערי, כן, אני כבר כמעט 4 שנים פה, וכל פעם אנחנו פוגשים סיפורים יותר ויותר קשים, ובתקופת הקורונה זה פשוט הועצם, ראינו עלייה פי 2 בפגיעות מיניות, ראינו עלייה בחסרות בית של קטינים, גם גילים הרבה יותר צעירים ברחוב, בשעות עזויות לחלוטין, שימוש בחומרים מסוכנים יותר, כמו סמים, אלכוהול, עלייה בכמות חובות הדיווח שנאלצנו להעביר, ודברים מהסגנון הזה. אתה לוקח את זה איתך הביתה? או שאפשר לעשות איזשהו ניתוק? אז תראי, ברור שיש דברים שאי אפשר לנתק, אבל העמותה שלנו נותנת לנו מעטפת מאוד טובה בליווי מקצועי, יש אנשים מקצוע בכלל התחומים.
ובוא נגיד ככה, אם אתה לא לוקח קצת הביתה, אז... אז כנראה אטמת את הלב. כן, לגמרי. מה נגיד, שתמשיכו לעזור. תודה. באמת כל כך חשוב, אנחנו כל אחד עסוק בשרידות של הקורונה, אבל מי שגם ככה הוא מוחלש, אז הקורונה הזאת היא הרבה הרבה יותר קשה לו, עם הסגר והכל. אור מימון, תודה רבה שהיית איתנו. תודה לך, אנחנו לפרסומות מיד חוזרים. לקראת סיום, יש לנו פה אורחים נחמדים. שלום ללבנת שלזינגר, ושלום לאילי שלזינגר. שלום. ואתם כתבתם ביחד את הספר הזה, מפלצות לא מפחידות. אילי, על מה הספר? הספר מדובר על פחדים. על פחדים? כן. מה זאת אומרת? מה מדברים על הפחדים? כאילו, על הפחדים, אפשר, זה הדרך להתמודד בהם. איך להתמודד עם פחד? כן, בדיוק. איזה סוגי פחדים? למשל, שאתה פוחד, כי אתה נלחץ, מופיע בטלוויזיה. זה גם סוג של פחד שיכול להיות. נכון. או ברדיו. לי לא נראה שיש לך יותר מדי פחד להופיע בטלוויזיה. אתה נראה לי די רגוע. כן. ובכל זאת, מי שיש לו פחד להופיע בטלוויזיה, איך היית מציע לו, או איך הספר מציע לו להתמודד? הספר מציע לו להתמודד... שהוא כאילו מדמיין את המפלצת טלוויזיה כזאת. בוא נאמר את זה ככה. כן. הוא מנצח אותה, כאילו, את יודעת. באיזשהו קרב. אותה, באיזשהו קרב, בדיוק. כן. ואחר כך זה נעלם. והוא יותר רגוע. אז בעצם מה שעשיתם, אתה ואימא, לקחתם את הפחד והלבשתם לו איזושהי דמות, ואז אפשר כבר לנצח אותה. כן, בדיוק. מעניין, לבנת של מי היה הרעיון. הרעיון התחיל כשאילי היה בבידוד, ממש בסוף כיתה ב', וישבנו, ואז הוא אומר לי, אימא, את יודעת, אני ראיתי הרבה סרטים ואני ממש ממש מפחד. Mm-hmm. ותוך כדי אני מדברת לעצמי ואומרת לעצמי, איזה אימא את, מה את חושבת, מה את עושה בכלל? איך אפשרת לזה לקרות? ואז אומר לי, אבל אל תדאגי, אל תדאגי, אני פשוט מדמיין. וכשהוא אומר לי את זה, אני מסתכלת עליו ואני אומרת לו, אילי, מה זאת אומרת מדמיין? ואז אומר לי, תקשיבי, אני מדמיין שאני גיבור על. שיש לי כוחות על... אמרתי לו, רגע, ונגיד עם הקורונה, מה אתה עושה? אז הוא אומר לי, אני מכין תרופה. אני מדמיין שאני מדען. ובחושך מה אתה עושה? אז אמר לי, בחושך אני אביר. אני ממש בונה לי תירה. ואז אני אומרת לו, אתה קולט? כאילו, מה אתה מדמיין? אתה קולט איזה ערך יש לזה לעוד הרבה הרבה ילדים אחרים שמפחדים? אמר לי, לא, מה פתאום, כולם כאלה. אז הסברתי לו שאנחנו חייבים לדבר על זה ולספר את זה לעוד הרבה הרבה ילדים בארץ. איזה מקסים ואיזה אימא מדהימה שככה לוקחת רעיון של ילד והופכת אותו לכזה דבר מקסים. אנחנו לא אמרנו אף מילה על הקורונה, אבל אני ראיתי מאחורה שיש איזה מפלצת שמזכירה לי משהו, נכון? זה גם איזושהי מפלצת שהיא פחד, אילי? כן. אם את, יש בעמוד האחרון איזושהי מפלצת שכאילו מפחידה אותי מאיזשהו סיבה. באמת שאני לא זוכר, כי מזמן לא קראתי את הספר, הייתי עסוק ב... בלשווק אותו. כן, בדיוק. אוקיי. אז כשאני מצח אותה עם לייזר שם. כן. אז כאילו, זה היה הרעיון שלי, מה זה דומה ל... קורונה, כן. וגם ככה זה הספר נוצר בתקופת הקורונה. כן. אז כאילו, הציירת ציירה בול מפלצת כזאת, ואנחנו תיארנו כאילו את המפלצת. כן, והציירת גם ממש ציירה אותך. כן. זה ממש הדמות שלך. זה כיף או שזה קצת מביך? בוא נאמר שזה כיף. זה כיף, אתה אוהב את זה. כן, אני אוהב את זה. תגיד, עד כמה היית שותף ממש לכתיבה של הספר? הייתי שותף, בוא נאמר את זה, אני הייתי שותף בכתיבה, בכל הכתיבה. כן. ברעיון או שממש כתבת? רגע, אמא, בואי נשנה את המילה הזאת ואת המילה הזאת. את זה לא ממש כתבתי, אבל כן. זה כבר עם הכתבה. וכאילו, אני סיפרתי לה הכל, והיא... אתה סופר הצללים, יש מושג כזה, אחר כך נדבר עליו, איזה יופי. אז אתה רוצה לכתוב עוד ספרים? כן. כן, ולסיום, ממש לסיום סיומת,
מה היית רוצה להגיד לילדים שמפחדים מכל מיני דברים? או למבוגרים? הייתי אומר להם, תפסיקו לפחד. פשוט תדמיינו את המפלצת שאתם מחסלים אותה בדרך הכי אהובה עליכם, או בשוטר עוצר אותה, קורא למשטרה של הבית סוהר, והם מכניסים אותה לכלא. מצוין. אם אתה אוהב שוטרים ו... רעיון מצוין. אז מפלצות לא מפחידות, ואני מניחה שבטח בדף הפייסבוק שלכם... אז יש לנו דף פייסבוק. הספר לא נמכר בחנויות, אז פשוט לגשת אלינו דרך האתר ו... לבנת ואילי שלזינגר, היה לי לא נוגע לארח אתכם. תודה רבה. אתכם. תודה רבה. תודה. וואו, אנחנו מה זה למפלצת שהיה קשה מאוד לנצח אותה. שלום לך, רבקה דונין. שלום. את שנים לא ידעת שסבא שלך, סבא קארל, היה בעצם זה שלחד את מפקד מחנה אושוויץ, ומי שבאמת היה אחראי להירצחם של מיליוני יהודים ומאות אלפי קורבנות של עמים אחרים, רודולף הס, יימח שמו וזכרו. איך פתאום גילית? אבא שלי, הוא התליט לה לספר לי לפני 7 שנים. היה איזה ספר שהיה כתוב על החייל בריטני שהוא אמר שהדוד שלו, הוא עזר לאמא לעצור את הס. זה היה חצי אמת. האמת היא, סבי היה החייל הראשון שהוא עצר אותו, חיכר אותו, הוא קיבל את הוידוי. סבא שלך זה קארל אברהמס. כן. הוא היה איש מודיעין בריטי. נכון. יהודי. נכון. שבעצם נשלח גם לאתר את רודולף הס וגם להביא אותו בעצם למעצר. הוא תפס את אשתו של רודולף הס, כן. נכון? כן. שבעצם אחרי הרבה מאוד זמן של חקירה, גילתה איזשהו פרט שהיה אפשר להגיע אליו. נכון. הרוב הסבד שלו, אמינו לאשתו של הס, שהם חשבו שבאמת היא לא יודעת. כלומר, הרבה זמן היא לא אמרה. היא לא אמרה, זה... היא אמרה שאין לה מושג איפה הוא. נכון. אז... אבל סבי לא אמין, לא אמינה, והיא גילתה לו, וברוך השם... הוא זה שבסופו של דבר, יחד עם קצין מודיעין אחר, הגיעו אליו לחווה שבה הוא התחבא. והביאו אותו בסופו של דבר גם למשפט. נכון. למה לדעתך סבא שלך לא סיפר לך כל השנים? אני חושבת שקודם כל, הוא מאוד מאוד ישמח שבסוף הכל דבר שהוא הצליח, שברוך השם לקד אותו. וגם המסמכים שהיה לו, היה מסמכים נורא נורא חשובים. שהיה, שבידיים שלו היה יותר בטוח מה שהיה שם באנגליה. הוא מסר את המסמכים ליד ושם. כן. ואת נחשפת למסמכים שנמצאים ביד ושם. ואני רוצה לשאול אותך לסיום. כשאת חושבת על סבא שאת הכרת אותו כסבא קארל בטח. כן. אני רק הייתי בגיל... 4, כשהוא נפטר, אז את לא כל כך זוכרת. אז הזיכרונות שאני זוכרת, שאני כן זוכרת אותו, אבל מה שאני, זה היה ידוע לי וברור לי שהוא היה בן אדם מאוד מאוד עדין, ומאוד מלא מלא אהבת ישראל, מאוד ענב, ושהוא יכל לדבר פנים לפנים, כזה בן אדם, מה שאני, זה קשה לי לחשוב על זה. כן, כן. אז אבל ברוך השם, האמת היא שבאמת הוא היה הראשון, שהוא עצר אותו, הוא לקד אותו, כל המסמכים, יש הודות בזה, כל התאריכים, הכל מסודר, אפשר לכנס באתר של יד ושם ולברר את כל העניינים, מה שאני מספרת עכשיו, כן. הכל אמת. כן. אז אני באמת, אני מרגישה אחריות מלאה לפרסם את הסיפור. זה סיפור שזה מחזקת את העם, שבאמת, ברוך השם, ש... בהחלט. ונראה לי גם שהעדינות שלו והענווה עברה אלייך. הלוואי, הלוואי, יש לי מלא עבודה לעשות עם עצמי. רבקה דונין, תודה רבה ששיתפת אותנו, ומחר צום 10 בטבת, אנחנו
יום הקדיש הכללי, ואנחנו בין השאר נחשוב גם על הסבא שלך שעשה למען העם שלנו. תודה רבה שהיית איתנו. אנחנו למזג אוויר לסיום, מחר ייפסקו הגשמים, יהיה מעונן חלקית עד בהיר ותחול עלייה קלה בטמפרטורות. בשעות הבוקר תנשבנה רוחות מזרחיות ערות, בשבת ובראשון ימשיך להיות בהיר וייתכן גם אובך. עד כאן להערב, שיהיה לכם המשך צפייה מענה, להתראות.